זה שווה. כי למה? זה קיבל 10! פעם ודניאלי פותחת דברים, טוב, אתה יכול לקבל את דברים, יש לי כאן את דור מנטל, האיש והאגדה, בעולם הפוקימון בישראל, האספנות, ואני ממש מתרגשת לארח אותך פה, שוב פעם. מתרגש להיות פה, איזה כיף. פעם שעברה גם היית פה, הבאתי לך מגוון קלפים לדירוג, גם לחברה שלך, שבוא נדבר עליה קצת באמת, וגם כאילו דירוגים ל-PSA וכאלה, אז יש לנו תוצאות, ויש לנו כאן סטייק שלם של קלפים שדירגנו, של החברה שלך, נכון? בוא נדבר עליה קצת. חברת דירוג ישראלית, EAS, Elite Authentication Service. Elite Authentication Service. כן, אנחנו מביאים את השירות של הדירוג ואימות קלפים לישראל, במקום לשלוח לחול, והתעסק עם כל האסלינג והבלגן והמשלוחים, עושים הכל בארץ, כל התהליך, כחול לבן, איזה כיף. וגם במחיר נורא פייר. נכון, 55 שקלים. טוב, יאללה, קדימה, תחשוף בפניי, אני מתרגשת. את תחשפי, כן. אז יש לנו כאן את הקלף הראשון של סטונקולד, וואו, זה יופי. ציון טוב גם, בוא'נה, שמרת עליו יפה. נכון. ששמת בסליב, בטופ לונג. ב9, גם קיבלתי אותו מתנה. וקודם כל אני נורא אוהבת את הקלפים של פניני, כי הם נורא יפים וכזה מבריקים. מאוד. ו10 מתוך 199 קלפים. מספר יפה, מספר יפה. 10, בחורה 10. כן, קיבלתי 9. תראו את זה. בסדר, אנחנו קשוחים, אל תספרים. יש לי פה חגורה של סטונקולד. טוב, זה מגניב. זה הולך ביחד, יפה. עוד מתאבק שאת מאוד אוהבת. זה אחד האהובים עליי. נראה לי הכי, לא? הכי אהוב עליי. מי פעם בכל הזמנים. זה טייקר. הוא קיבל 9. כן, זה גם ציון יפה. יס, תראו את זה יפה. הופה, טייקר, איזה יפה. קלף מגניב גם, לבבות, נכון? כזה, כמו מדק של חפיסת קלפים. יס, אני עפה על זה. 9 מתוך 99. וגם 9, בוא לכמה תשיעות. למרות שעדיף להיות בחורה 10, אבל לא נורא. זה בחורה 100, זה לא... סליחה. זה ממש כיף לקבל 10 קלפים כאלה. זה אחד המטפלים גם אהובים עליי. ברד הארט! וגם הוא קיבל 9, ואתם יכולים לראות באמת את החיתוך. חיתוך מגניב, זה נקרא דייקאט, סוג של קלפים בתחום הספורט. כאילו, ברד הארט הכי מסומן לי עם החגורה הזאת. זה אחד הפוקימונים האהובים עליו. אומבריאן. וגם הוא קיבל 9, כמה תשיעיות. זה ארט מושלם. ממש, כן. אגב, הקלף על הרצח הוא יקר מאוד עכשיו. קראתי איזה 3 לדעתי כבר. צריך לעלות בכלל כל דבר שהוא אומבריאן, זה פשוט פיקה. כאילו זה פשוט עולה. אז הפרומו. כן. גם על הרצח. זה יפה. הסטארטרים שם. רגע. זה שווה. כי למה? זה קיבל 10. תראו איזה יפה זה. וזה הדפסה מאוד איכותית, אז זה גם הגיוני שזה קיבל 10. נכון. יש לנו גם עוד מעט חלפים, נכון? ששלחנו אותם ל-PSA. ל-PSA, זה גם אנחנו עושים שליחה לחו"ל, זה לא קשור, זה בנוסף. טוב, תודה רבה. אנחנו נתראה ב7 בנובמבר, בקניון ארנה, באירוע האספנים. חברים, תבואו, זה פתוח לכולם. זה לא רק לחובבי פוקימון, זה להכל, לוואן פיס, דרגון בול. יאללה, אני הולכת לסדר את זה. דור, קדימה, לך תדרג לי עוד דברים. יאללה.